בחודש הבא ימלאו 50 שנה למשפט אייכמן. עכשיו יוצא מן הצללים האיש ששמר על הפושע הנאצי בכלא במשך חצי שנה, ואחר כך גם ביצע את ההוצאה להורג. שלום נגר היה אז איש שירות בתי הסוהר. מה שהוא עושה היום אולי מושפע מהאירועים האלה לפני 50 שנה. ציונן עושים הכתבה. תחשבו על האירוניה. שהאיש שתלה את אייכמן, שביצע את גזר דין המוות היחיד בתולדות מדינת ישראל, הפך לשוחט. הכל בסדר. עוד דקה את בגן עדן. כבר כל אומות העולם יודעות שישראל לכדה את הפושע הנאצי, קצין האס-אס הבכיר אדולף אייכמן. אני הייתי שומר אישי שלו, הייתי בחדר שלו. ואם אני לא הייתי יודע מי הוא, הייתי חושב איזה צדיק זה, תפסו איזה צדיק, לא עושה כלום. והיה אומר תודה רבה, היה אומר לי, היה אומר לי קרסיס, יעני זה בספרדית, זה תודה רבה בספרדית. 6 חודשים שמר שלום נגר על הפושע הנאצי בכלא רמלה. הסוהר שעלה מתימן ישב עם אייכמן באותו חדר, כמעט מדי יום. בחדר שלו אישית לא נכנס אשכנזים. אז בשביל זה זרקו אותי בחדר שלו. אוכל רבותיי, להיכנס לאכול? שלטונות הכלא חששו שניצולי שואה ינסו לפגוע באייכמן לפני המשפט. האוכל שלו יצא מהמטבח נעול בתוך מגש מיוחד. המפקדים גם דרשו משלום לטעום את המזון לפני שהוגש לאייכמן. פעם שאלתי אותו, למה אני צריך לאכול אני? אמר, תשמע, תימני אחד לא בעיה, אבל אני מלך תימני לא בעיה. אבל אייכמן זה בעיה, למה זה משפט עולמי. השם לאחר שהנאשם הורשע בכל סעיפי האשמה, דרש היועץ המשפטי מר גדעון האוזנר להטיל על אייכמן עונש מוות. שלום לא רצה לבצע את התלייה, אבל שמו עלה בהגרלה שנערכה בין הסוהרים. דווקא הוא נדרש להוציא להורג את האיש שעליו שמר במשך חצי שנה. הבאנו את החבל מקומה שלישית, הלבשנו אותו על הראש שלו, ואני נכנסתי לאיפה שהשולחן, לחצתי, והאלה התריסים נתחו והוא נפל למטה. המפקדים דרשו משלום להוריד את הגופה. לאף אחד לא היה ניסיון עם הוצאות להורג בישראל, הם לא ידעו שבגוף נשאר עוד אוויר. ופתאום עלה לו האוויר למעלה, וזה ועשה לי על הפרסום. אמרתי ווי, עכשיו הוא יכול אותי, עוד תימני חד הלך, יאללה. ואז הגעתי הביתה, הייתי מלא דם מהנפיחה שלו, ואז אשתי אמרה, מה זה קורה? מאיפה הדם? איפה הלכת? אמרת לעבודה, מה פתאום עם דם? אמרתי, טוב, אחר כך תשמעי בחדשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על השחיטה. שלום סבל מפוסט טראומה אחרי התלייה. במשך שנה היו לו סיוטי לילה. הוא החל לחזור בתשובה. שמתי כיפה, הייתי הולך לבית כנסת, לשמור שבת. הלכתי ללמוד שחיטה, וככה המשך. הסיפור שלו יותר מכל הוא תופס איזושהי פרדוקסליות מאוד עמוקה שיש בישראליות, שנעה בין ברוטליות מצד אחד לחסד מהצד השני. אז השילוב הזה הוא מהפנט. זה עכשיו מהלך. בסרט המשובח שישודר ב-yes דוקו מתברר ששלום נגר היה סוג של פורסט גאמפ ישראלי. מלבד תליית אייכמן הוא היה במקרה בעוד כמה צמתים מרכזיים בהיסטוריה שלנו, למשל בתחילת מפעל ההתנחלויות בקריית ארבע לצידו של הרב לוינגר. בעצם מה שאתה אומר זה בזכותך קמה קריית ארבע. בזכותי או באשמתי. באירוע אחד הוא סירב ליטול חלק. כשאיוון דמיאניוק הורשע בשנות ה-80 ונידון למוות, ביקשו משלום לבצע את גזר הדין. אמרתי לו, היה לי מספיק טראומה עם אייכמן, עזוב אותי מדמיאניוק, אני לא רוצה, אני לא קבלן. בית המשפט העליון זיכה את דמיאניוק והשאיר את שלום כאדם היחיד בישראל אי פעם
שהוציא לפועל גזר דין מוות. סיפור חיים לא יאמן.